אוי, תציגי את עצמך. אוי. משהו פה לא זורם לי. בסדר. יאללה, את יכולה להתחיל להציג את עצמך? איך קוראים לך? קרוספיט בקס לעילית. איזה גילאים זה? וומן עילית של גיל 20... 18 עד 34. 20. טוב, בואי תראי לי את הפלטות. פלטות. פלטה של 5, 10, 2.5 ו-1.25. יופי, תרימי את הראש של המוט. מוט, נשים 15 קילו. רגע, סבבה. צד שני של הפלטות. 5, 10, 2.5, 1.25. מעולה. ארגז תקני, 50 סנטים. הנה, 20 אינץ'. איפה את עובדת? איזה מתח? מעולה. כל הזמן עם הפנים אליי. חתירה אחר כך תרד לפה ונראה אותה. אוקיי. כרגע מה שחשוב זה זה. מוזיקה מועדפת? יכול להיכנס לרפואי, נכון? לא. למה? רק אם אתם נשואים. אתה רוצה להציע? עכשיו אתה מציע? תעשה כמו זאתי ב-RFA שהציעו לה בפודיום. זה בספק כמו עם אחר שבאמצע שבת נמצא... רחוק לי אבל. הייתה מישהו שהציעו לה בפודיום. עזוב, אחרי רק לשבת, הכל טוב. נועה, יש? תראי את זה. איך את קופצת? אז סבבה. טוב, תעצרי. את לא מסתובבת עם הגב אליי, תשארי כל פעם עם הפנים לפה. לא, את עושה את זה. תקפצי. יורד רגל, נשארת יופי, ככה. ככה את עושה, תעצרי. אוקיי? 10 שניות. 6, 5, 4, 3, 2, תספרו לה. גו. עשר, 11, 12. סינגל. בדיוק ככה. יורדת, צעד אחורה, עולה. בדיוק. 9, 10, 1, ותעופי לקפיצות. לנשום. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. אין לך מה לרדת לסקווט. 11, תשארי גבוה. בדיוק, זהו. לכי לצ'סט טובה. פנים אלינו. אותו דבר. בדיוק. מתחת לעצם הבריח, לא צריך כל כך גבוה. 2, יופי, תיגי. 3, יופי. 4, 5, 6, 7, מעולה, גוף חזק. 8, עוד 4, 9, 10, עוד 2, 11 עוד 1, תעלי ולקפיצות. הלאה, סיבוב אחד מאחורה, לקפוץ.
בדיוק. 3. 8. 9. 10. 11. טוס טובה. לעבוד, לעבוד, לעבוד. שלוש. עזבי את האוריות. 4. 5. 6. 7. תרימי ברכיים גבוה ותתהיה בעיטה. 8. 9. 10. 11. 12. לקפוץ. לקפוץ, לא להוריד כסף. 3. 6. 9. 10. 11. 12. יאללה, צ'סט טובה. לא, אותו קצב, קדימה. לא לעצור, לא לעצור, תנוחי בקפיצות, קדימה. 5. 6. 7. קדימה עוד 5. 8. 9. עוד 3, תנוחי בקפיצות. 10, עוד 9 או 10? או 10, עוד 2. 1. 2, יאללה, לקפוץ. פה את נחה, קדימה. טוס טובה, טוס טובה, טוס טובה, נועה, זה לא הזמן. זה יותר קל לך, קדימה. תתני כסף. 2. 3. 4. 7. קדימה. 8. עוד 4. 9. 10. 11. עוד 1. בואי לקפיצות, בואי. זה רווח שלך על הצ'סט טובה אחת, קדימה, 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. צ'סט טובה, צ'סט טובה. כל חזרה זה בונוס, הוא תוקף את מישהי, קדימה. 1. לא לעצור, ישר, בדיוק. 2. לא לעצור, לא לעצור. 3. לא לעצור.
לא לעצור. 4, תיגי, לא עורף. לא, חייבת לגעת. לעצור. עכשיו, תזיזי את הארגז 2 גלגולים ימינה, ואז תשבי עליו. 1, 2, תשבי עליו. ובזמנך הפנוי, לא עכשיו, אחרי כל הזמן דבר, 40 עוד 20 שניות, אני בא לך, ותראה לי כמה את מכריזה על המשקל. כן? את כמעט עשית תוצאה כמוני, כמעט. ואני עשיתי... כמוני. נכון? עבדתי עם כל מה שקשה לי בחוץ. מה? עבדתי עם כל מה שקשה לי בחוץ. טוב, איזה משקל את שמה? 47.5. יופי, שימי עשיריות. חמש. לאן הוא הולך? 1.25. יופי. צד שני, סיים. אחד 25. יופי. נכנסת לזה. לא עכשיו. את לא עכשיו. לא עכשיו. טוב, אם את רוצה. רוצה לנוח או להיכנס? יש לך 8 דקות. חריפה ביותר. הלך לך אש החלק הזה. אש. נתתי את הכל. זה מה שחשוב. נתתי לסרטן חלב שלא שעתה לי מהגרמה. הכל על החלטות. זה שלך האחרת. באמת. אחותי, זה היה לך קל, חצופה. זה היה 47.5 שעלה קל, עכשיו אנחנו שמים 50 ו... עכשיו 52.5, עוד 2.5 ו-1.25. מעולה. בצד שני, 2.5 ו-1.25.
תיכנסי לשעון שיש עליו 4. אוקיי? בסדר. זה היה בדיוק הלכים שלנו. לכי טיפה אחורה. נועה, אש. נועה, תופנוע. I must say. I'm doing my best. You look good. לאט לא מזיעה. You look good. מה אכפת לך? עוד 40 שניות. גל, נעמונת לא עושה? נעמה שחר. 20 שניות. של הזקנות, בטח את לא מכירה. אותו דבר. יפה. טוב. נועה! איזה יופי. איזה נקי. טכניקה מהממת. וואו, איזה טכניקה יפה. יאללה. מהמם. חמישייה. ו-1.25 ל-57 וחצי. כן. רגע. כן. אוקיי. ניכנסי ב-6 ונגמר הסיפור. טוב. היה לך קל, היית צריכה להיכנס, נו. לא נורא, תורידי, תזיז אותו הצידה, חבל, כאילו חבל לעלות כוח, שימי אותו בצד, תורידי את המכונה. אבל תשאירי אותו בפריים, תשאירי אותו בפריים, תשאירי אותו בפריים. זה לא בפריים. גלגלי אותו, ריבוע אחד אחורה. עוד, גלגלי, תעצרי, תורידי את החתירה. אוקיי, עכשיו, שבי, תכיני לך, תסתדרי לך. בין 6 ל-7. כן, אבל חכי, קודם כל, את שמה, תעלה 600? תשימי תעלה 600, תעשי מנדי.
לא, עכשיו יש 2 דקות מנוחה. גל, בפרס, הוא צריך להרים ראש, כאילו לפני זה. לא, אבל משהו בהרמה נותן עוד תקופה. איך עד עכשיו? בסדר, נכון? אני אסביר לך. לקחת את הראש, אחורה. לא, אבל משהו בהרמה. זה מאמר אחד פעם אמר לי וזה ממש עזר לי. לא אתה יודע חוץ ל-57.5. תמיד את פעם ראשונה. לא, זה נטו מנטלי, זה לא ניסי. הטכניקה שלך מאמנת. השתפרה. טוב, האמת שזה לא עלה, זה לא משנה. עוד דקה, ואז את עושה את מה שאת צריכה לעשות. אהובה, למה אתה הולכת הביתה? השתמשנו בהרבה. השתמשנו בהרבה. לא, תשים מניו. תשים מניו. כן, כן, עכשיו. תעבירי. תתחיל לכתוב. להצליף, אני רוצה חזק, להצליף. יופי, את רואה את המספר בצד שמאל למטה? תוציא להיות באזור 21, 22, לא יודע, אם זה יותר, זה אומר שאת חוזרת ואין מדי. בדיוק. לא עכשיו הוא יהיה נמוך יותר. אבל המשיכה חזקה, זה לא בא חשבון המשיכה, להפך. ככל שבצד שמאל למטה נמוך יותר, הלמעלה צריך להיות חזק יותר, בדיוק. זה הדיבור, זה בדיוק הדיבור. ככה. זהו, עכשיו נעד למלחמה.
יאללה, עכשיו ספרינט, עכשיו ספרינט. גם קצב גבוה, גם משיכות גבוהות. קדימה. קדימה, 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 קדימה. אני רוצה שתעברי את טל. קדימה, חזק. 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 קדימה, קדימה. יאללה, יאללה, ספרינט, קדימה. הלאה, עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף. לא לחשוב על זה. 6:57. זה דיבור.